זוהר דף היומי. אנחנו מתחילים היום מאמר חדש, מאמר האותיות. מאמר אותיות זה רב אמנון הסבא, אחד המאמרים המרתקים שיש בזוהר הקדוש, וראוי שנראה גם את הסדר הכללי של הזוהר כדי שנבין למה הוא הגיע עכשיו. תחילה למדנו את מאמר השושנה, שבו הבנו שקיימת, שמה שנברא זה אותה שושנה, אותו מקום שנקרא מלכות האצילות, שהוא המקום המשותף בין הנברא לבורא. הוא מבטא את הנקבה של הזון דאצילות, שהיא המקום המשותף בין הבורא לנבראים. הנבראים נובעים מהמלכות הזאת שנקראת השושנה, אבל בשושנה עצמה ישנם שני מצבים, מצב של קטנות ומצב של גדלות. אז לאחר שהבנו שהשושנה היא המרכז שעליה מדברים, והזוהר עליה מדבר, על המלכות, דהיינו מצד האדם, על לב האדם, על האני שלך, אז על זה בא הזוהר לדבר, על האני של האדם. וכאשר הוא בא לדבר על האני, הוא אומר יש מצב של קטנות ומצב של גדלות. המצב הזה של הגדלות הוא זה שמוליד את נשמות צדיקים, אבל איך אני אגיע למצב של הגדלות? ואז אמר לנו במאמר מי ברא אלה, שאמר לנו רבי אלעזר, שאותה שושנה הגיעה לגדלות, לגדלות הנשמה. דהיינו מי, שזה ישות, שזה מדרגת נשמה, ברא, נתן מדרגת נשמה לאלה שהם אותיות זון. בא רבי שמעון בר יוחאי ואמר לו, לרבי אלעזר, הרי זה עדיין לא תיקון שלם. היות ועדיין נשארת בשאלה, מה חקרת, מה עשית, מה וכן הלאה, דהיינו זה לא מדרגה שלמה. מדרגה שלמה חייבת לכלול גם את מדרגת חיה, מדרגה של מטרת הבריאה. ולכן צריך מי ברא אלה דאליהו, ומספר לו את מה ששמעו ברקיע העליון, בנתיבת העליונה, שכדי להגיע למדרגה העליונה, צריך גם לעלות לאבא ואמא למדרגת מי, ולא מספיק שעולים רק למדרגת מה. כי ברגע שעלית רק לנשמה, ולא להתבלבל, כי מי ברא אלה זה מדרגת יסוד. אבל כשאומרים מדרגת מי, אז זה מדרגת אבא ואמא. דהיינו לשאלה של מי. ואז ראינו שצריך לעלות גם לאבא ואמא, לקבל את מדרגת החוכמה. וזה למדנו במאמר, מי ברא אלה דאליהו. אבל זה לא מספיק. כי ברגע שהם עלו למעלה, אז באמת בעליונים יש את המדרגות הללו. אבל מה יהיה עם המלכות? הרי היא צריכה להוליד. לכן היא צריכה לקבל מהאימא העליונה גם את הכלים, את האפשרות שהיא עצמה תוליד את נשמות הצדיקים באופן הזה. ולכן האימא משאילה לה, הוזיפת לברת המינה, משאילה לה את בגדיה, את הלבושים שלה, כדי שדרכה היא תוכל, דרך הלבושים האלו היא תוכל לקבל את הכוח להוליד. אבל כמובן שהלבושים האלה לא מספיקים, אלא היא צריכה לתת לה גם את האורות. והאורות נקראים קישוטים. ואת הקישוטים האלה היא נותנת לה בשני שלבים, את בחינת מדרגת נשמה ומדרגת החוכמה. אז אם כך עשינו, ראינו שהמלכות, שהיא השושנה עליה מדובר, היא עולה בית עליות עד אבא ואמא, היא מקבלת את הלבושים מאמא, ומקבלת את בית בחינות המוחין מאמא, כדי להיות יכולה להוליד את נשמות הצדיקים. אותם נשמות צדיקים שנולדים, נולדים בצורה שלמה. כתוצאה מהשלמות של העליון, הם נולדים בצורה שלמה. אבל רק כפוטנציאל. אם הם נולדים כפוטנציאל, אני צריך לסדר, לארגן עולם, או לארגן את האני של האדם כך, שהוא יהיה מספיק מאתגר את המלכות, את האני של האדם, שיוכל להוציא את הפוטנציאל שלו מהכוח אל הפועל, להיות נשמה. ואם הוא לא יוכל להוציא את הפוטנציאל שלו מהכוח אל הפועל, זה תלוי בסביבה שלו. לכן צריכים לבנות לו סביבה, עולם ראוי. עולם בונים על פי חסרונות. דהיינו החיסרון שאני פוגש אותו בנפשי, הוא מתבטא דרך העולם, והעולם הזה צריך לשקף לי את החיסרון שעליו אני צריך לעבוד כדי להוציא אותו מהכוח אל הפועל.
ולכן באנו לעסוק אתה במאמר האותיות שעוד זה נקרא חיסרון, כדי לראות איך בנויים החסרונות בעולם ואיך מארגנים אותם באופן הנכון כדי לבנות את האני של האדם. זה מאמר טיפה ארוך, ואנחנו נעבור כמעט על כל האותיות, לא על כולן, כמעט על כל האותיות, ונראה כל אות ואות באה לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרת לו, בי תברא את העולם. דיינו, החיסרון שלי הוא החיסרון המשמעותי ביותר, שהאני של האדם צריך להיות בנוי על הבסיס שלי. ולכל אות, לכל חיסרון, יש משמעות מאוד גדולה. מכיוון שכל חיסרון שמגיע לבורא יתברך ואומר, בי תברא את העולם, זה הרגשה שאנחנו חשים שכל פעם כשיש לנו איזשהו חיסרון, אני רעב, אני מרגיש עכשיו, כשאני רעב, זה הדבר הכי חשוב שיש. או כשבא הרצון שלי ללמוד, עכשיו אני רוצה ללמוד, שיעזבו אותי. או אני עייף, אני רוצה לישון. וכן הלאה. נראה שיש כל מיני רצונות שמבוטאים דרך האותיות, שעוד זה חיסרון, ובכל אות יש צד אמת, אבל יש גם קליפה כנגדה. ואנחנו צריכים להסיר מן את הקליפה, חוץ מאות אחת, שאין קליפה כנגדה. והאות הזאת שאין קליפה כנגדה, בה מתחילים לברוא את העולם, אבל לא מבטרים על כל שאר הרצונות, אבל הם עומדים תחתיה. וזה בעצם המאמר, זה לא סיפור מתח, אתם יכולים לדעת שבבית בוראים את העולם, אבל המתח הוא ההבנה הנפשית שאליה צריכים להגיע. אז נתחיל במאמר הנפלא הזה, שבאמת, אפילו אם רק זה היה כל הזוהר, היה שווה ללמוד את הזוהר 10 שנים. מאמר אותיות לרב אמנון הסבא. בראשית, רב אמנון הסבא אמר, אשכחה נתבן בהיפוכה, בית בקדמיתה ולבטר בית. היינו בראשית ברא. לבטר א' בקדמיתה ולבטר א', היינו אלוקים את. אלא כתבה, קודשא ברוך הוא למאי בדלמה, כל עד וענב וסתימין. וטרן אלפין שנין, עד דלא ברא אלמה, היה מסתכל קודשא ברוך הוא והשתעשע בהו. כף בית הסולם. בראשית, רב אמנון הסבא אמר, מצאנו במילים, בפסוק הראשון, בראשית, ברא אלוקים את, במילים הללו, בראשית ברא אלוקים את, אז הוא אומר שאנחנו רואים שיש לנו בהתחלה בית ביתים ואחר מכן בית אלפים. אז הוא שואל, למה יש בית ביתים בהתחלה ואחר כך בית אלפים, ולמה בית קודמת לאלף? שתי שאלות. אז בואו נראה בפנים. מצאנו במילים בראשית ברא אלוקים את, סדר האותיות שבהם, בהפך, שמתחילה כתוב בית, ואחר כך בית. דיינו בראשית ברא, בית ואחר כך בית. ואחר כך כתוב א' בתחילה, ואחר כך א', דיינו אלוקים את א' וא'. עד כאן השאלה, הוא משיב, כאשר רצה הקדוש ברוך הוא לעשות את העולם, מה זה לעשות עולם? לעשות את מקום ההלם, שזה נקרא זון, שזה אלה שדיברנו עוד במאמר ראש השנה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ שנקראים אלה, זירן פין ונוקבה. אז כשהוא רצה לברוא את העולם, כל האותיות היו עוד סתומות. מה זה סתומות? בכוח, בראש, באבא ואמא. ואלפיים שנה מטרם שנברא העולם, כל האותיות היו עוד, סליחה, ואלפיים שנה מטרם שנברא העולם, היה הקדוש ברוך הוא מסתכל ומשתעשע באותיות. מה זה משתעשע? דהיינו, בודק את החסרונות, הם מעלים חסרונות אליו, וזה נקרא שעשוע. עד כאן, מה שכתוב למעלה, מסביר לנו בעל הסולם.
ביאור הדברים, שתי קושיות מקשה. א', למה באו אותיות? א', ב', ביפוחה. בהתחלת התורה. מתחילה ב', ואחר כך א'. למה לא יבוא א' בהתחלה? למה ב', ואחר כך א'? הגיוני שיתחילו מא' ואחר כך ב'. שאלה שנייה, למה נכפלו אותן האותיות? שמתחילה ב' פעמיים. אם כבר החלטת שב' בהתחלה, אז תעשה ב' אחר כך א'. אבל למה ב' ב' ואחר כך א' א'? ואנחנו יכולים לשאול על השאלות שלו, למה אתה מתייחס רק לראשי המילים? למה אתה לא מתייחס גם למילוי אותם מילים? בראשית יש לי רש, א', ש', י', ת'. למה אליהם אתה לא מתייחס? למה לראשית המילים? אז בזה צריך לדעת כשיש לנו מילה בעברית או אות, כל מילה, האות הראשונה היא הכתר של אותה תיבה. היא השור של אותה תיבה, שהיא הכלל של אותה תיבה. לאחר מכן האותיות האחרות באות רק לבטא את השורש הראשון. ולכן לא פעם תראו בכתבי הארי את השורש של האותיות, והוא הרבה פעמים אומר, ראשי תיבות הם כך וכך, או סופי תיבות הם כך וכך, שהסוף תיבה לא תמיד, אבל זה התכלית. בעיקר בראשי תיבות יש להתעסק. אז עד לפה היו השאלות. הוא משיב. כאן בא הקדוש ברוך הוא, כשרצה הקדוש ברוך הוא למעבר דלמה לעשות את העולם, בעת שהקדוש ברוך הוא, דיינו אלוקים, שהיא בינה, שהוא בינה, שלמדנו בראשית ברא אלוקים, מי זה רצה לברוא? בינה, שהיא נקראת אלוקים. רצה להוציא את הזון שהם נקראים עולם. מי זה זון? שמיים וארץ. עוזיר אנפין ונוקבה, דה עולם הצילות. שלמדנו שעולם הצילות בנוי, שבריח התיכון של עולם הצילות הוא ערך אנפין, אבא ואמא ויסות, הם נקראים מדרגת בינה, כשיסות היא האמא, שהיא בונה, בורה את זון. היא בורה את זון, שהם נקראים עולם, כי הם נמצאים למטה מטבור, שעד לכאן טוב האור, והזון האלה הם נקראים גם שמיים וארץ, או הקדוש ברוך הוא והשכינה הקדושה. יסוד נקראת אלוקים. והאלוקים בורא נותן מדרגה של בריאה לזון. זון זה הצילות. הזון, זה רד בן נוקבה, הם מקום האלה. זה הגוף של כל הצילות. זון הוא הגוף של הצילות. אז הוא אומר, שם בהתחלה, הכלים של זון שנקראים אותיות, היו סתומים, סתימין, שהיו נכללות בג' הראשונות שהן אבא ואמא. בהתחלה הן היו נכללות באבא ואמא, שזה אבא ואמא ויסות יחד. ולא היו נודעים. מה זה לא היו נודעים? לא הייתה להם התפשטות לגוף. וחוכמה ובינה יחד נקראים בית אלפין שנין. מי זה חוכמה ובינה? אבא ואמא אילן ויסות, נקראים בית אלפים שנה לפני שנברא העולם. ומטרם דברה אלמה, מטרם שברא את העולם, היו אותיות אזון כלולות בחוכמה ובינה. עברנו לעמוד למד ג'. על כן מכונה התקללות זאת אזון שבתוך חוכמה ובינה, אשר בית אלפים שנים, בית אלפי שנים, עד לא ברא אלמה, עד שלא ברא את העולם. הוא מסתכל, קודש ברוך הוא, היה מסתכל הקדוש ברוך הוא, והשתעשע בו, והשתעשע בהם, באותם חסרונות, באותם אותיות. כי אז היו הזון, אלה שצריכים להיברא, לבחינת מן. מן זה ביקוש. בבית אלפי שנים, שם חוכמה ובינה. והם נקראים בית אלפי שנים. בית אלפי שנים טרם נברא העולם. על זה כתוב שיסתכל בתורה ולפי התורה ברא את העולם. מי התורה? תורת הצילות. לפני שברא את זון זה הצילות. יסתכל בתורה באותם אותיות, באותם חסרונות שיש באבא ואמא, זה הצילות, דיינו במחשבה,
ולפי זה ברא את הרצון. והמן גורמים תמיד שעשועים לעליון. מה זה המן? הביקוש של התחתון לעליון גורם לשעשועים לעליון. וזה שכותב שבעת ההיא שהיו למן בחוכמה ובינה, היה מסתכל לקודש ברוך הוא והשתעשעו בו. והשתעשע בהם. מה היה השעשועים של המלך? מה השעשועים של העליון? שהתחתון מעלה ביקוש. דיינו שמראה שהוא רוצה, שהוא לא אפתי. שהוא מראה רצון. כי הרי העליון רוצה לתת לתחתון, אבל התחתון צריך לרצות. כי אם התחתון לא רוצה, אז אין איך לתת לו. ולכן התחתון צריך להראות ביקוש. לא בחוצפה, אלא בביקוש. ואז זה נקרא שעשוע. למה זה נקרא שעשוע? כי העליון זה הכלל. ושעשוע זה אומר, מלשון יהושע, שהוא מבחינת הגוף. שיהושע הוא הלבנה כנגד הלב. ולמדנו שישועה זה עניין של מדרגת יהושע, שזה מבחינת הגוף. לעומת משה, שזה מבחינת הראש. אז יש ראש, מה השעשוע של הראש? שיבוא לידי ביטוי בגוף. הגוף הוא הפרטים. הפרטים באים דרך ביקוש. ולכן כל התפיסה שלנו היא מהפרטים אל הכלל. והיות והתפיסה היא מהפרטים, אז הפרטים צריכים לעלות למעלה לביקוש כדי לבוא לידי גילוי. אבל כמובן שהפרטים צריכים להיות גילוי כתוצאה מהכלל. לכן כשהפרטים עולים לכלל ואומרים, תגלה אותי, תוציא אותי מהכוח אל הפועל, לפי הכלל, אז יש שמחה גדולה. זה נקרא שעשוע. השעשוע שהפרטים רוצים להתגלות. אפשר לראות את זה בדברים מאוד פשוטים, שאדם רוצה ליצור. יש לו רעיון, והוא רוצה ליצור. איפה השמחה, השעשוע? כשפתאום יש לו את ההשראה הזאת של היצירה, והוא רוצה ליצור. הוא הולך ויוצר, זה נותן לו שעשוע. זה נותן לו שמחה. זה נקרא יהושע. שהוא בפועל מכניס את עם ישראל לארץ. ולכן תמיד אנחנו נראה בין, הבדל בין הצלה לישוע. הצלה זה צילה דמאמנות הזה בראש. ישועה זה בגוף. אז פה אומר שעשוע של המלך, שיעלו למעלה אותם פרטים לביקוש כדי שהם רוצים להיוולד. רוצים הפרטים לצאת מהכוח אל הפועל. זה נקרא שעשוע. אז במה אנחנו עוסקים? בכך שאותן אותיות, אותן חסרונות, עולים למלך, לאבא ואמא, ואומרים לו, תוליד אותנו. עולה ביקוש לאדם, עולות שאלות, ואומרות, תוליד אותנו כתשובות הנובעות מהאמונה הראשית. אנחנו לא נעסוק בזה, יש הרבה מה לדבר מהעניין של שעשוע, אבל שעשוע זה אחד הדברים העיקריים שצריך להיות לאדם. לא שעשוע של, כמו במובן הרגיל, אלא שעשוע אמיתי זה העלאת חסרונות למעלה, כמו שאלות ותשובות. ובאמת הלימוד הגדול ביותר, זה נקרא מתלמידי יותר מכולם. שמעלים שאלות ועליהם צריך לתת תשובות מהעולם העליון, במקרה הזה מאבא ואמא, ואז נולד דבר שלם. עוד קו ג' קד ועלה מברי אלמה, אתו כל עטוון קמי, מסופה הרישיים. שריעת עוד תף למעל ברשע, אמרה ריבון אלמין, נאיך הקמח למברי בי אלמה, דן החוטמן דגושפן קרא דילך, אמת, ואת תקראית אמת. יאות למלכה, למי שראה באות אמת, ולמברי בי אלמה. אמר לקודש הבריחו, יאות אנט, וזכה אנט, אלא לת אנט כדאי למברי בך אלמה. הואיל ואנט זמינה למעבר רשים על מצחין, דגוברין מהימנין. דקיימו הורייתא מאלף ועטף. ובראשים מודילך, ימותון, ועוד דאנט חוטמה דמוות. הואיל ואנט כך, לת אנט כדאי למברי בך אלמה, מיד נפק. עוד כף ג' לא נסיים את הרעיון הזה היום של עוד כף ג' אלא ייתן לנו העוד תף היא נכנסה הראשונה, ייתן לנו קצת פירוש על עוד התף למעלה, לאחר מכן ייתן לנו מעין הקדמה למאמר האותיות,
ורק מחר, בשיעור הבא, נדבר שוב על העוטף ונבין את עניינה. שהיא נכנסה לפני המלך, ביקשה תברא בי את העולם, ובסוף יצאה ולא בברו את העולם. אבל כדי להבין בכלל את מאמר האותיות, אז נותן לנו פה הקדמה, שהיא אחת ההקדמות החשובות ביותר שקיימות כדי להבין את מציאות האמת. כשרצה, אני קורא בקף ג' הסולם, בעמוד למד ג' לטור א', כשרצה לברוא את העולם, שבנפש האדם, כשאדם רוצה לברוא את האני שלו, הוא אומר, עכשיו אני רוצה להוציא מהכוח אל הפועל את האני שלי, מי אני בכלל? פתאום מתחיל להתגלות בעולם, רוצה לקיים את עצמו. באו כל האותיות לפניו, מסופן לראשן, והתחילה עוטף להיכנס בתחילה. מי עוטף? תכלית האדם. איזה תכלית? שבאה מהבורא. היא באה לברוא בה את העולם. להיכנס בתחילה, אמרה ריבון העולמים, טוב לפניך לברוא בי את העולם, כי אני חותם את הטבעת שלך שהיא אמת. אומר את האמת, אתה תהיה אדם אמיתי. לפי זה, תבנה את הכל. מה האמת? האמת שראית שלדודה שלך היא שמנה, כשהיא באה הבית תגיד לה, היא איזה שמנה את. לא, לא ככה. אסור לעשות ככה. למה? מכיוון שמי שבא לפעול את האמת, הוא גורם לחורבנות הגדולות ביותר, וגם יש לו תירוץ, אבל זה אמיתי. זה אמיתי. אבל צריכים לדעת שיש אמת שבדרך, ויש אמת שבגמר תיקון. ומי שלא מקיים את תיקון הבריאה לפני מטרת הבריאה, עושה את החטאים הגדולים ביותר. מי שרוצה לפעול את הלשמה לפני שפועל את השלו לשמה, עושה את החטאים הגדולים ביותר, אבל היות, וזה נושא רחב, אנחנו נדבר על זה כשהוא יסביר לנו על העוטף. כלומר, עוט אחרונה שבה מילה האמת, שעיטף, ואתה אומר את העוט לבורא יתברך, אתה נקרא בשם אמת. יפה למלך להתחיל באות אמת. כך תברא את העולם מצד האמת, ולברוא בי את העולם. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אמת אמת יפת וישרת, אבל אין את ראויה לברוא בך את העולם. למה? מה, יש דבר יותר גדול מהאמת? משום שאת עתידה להיות רשומה על מצחותיהם של אנשי האמונה, שקיימו את התורה מן א' עטף. דיינו גדלות כלי הקבלה, שזה אמת, שכולם רוצים לקבל ענה. אם כך, מדוע אי אפשר לברוא בה את העולם? כי מי שפועל באופן ישיר, לא מבין שיש אמת בדרך. שצריך לפעול את השלו לשמה לפני הלשמה. וברשימתך ימותו. למה שימותו? כי לא קיימו מתף עד א'. באור חוזר. הלכו רק לתכלית מצד אור ישר, ולא קיימו גם את האור חוזר. לא קיימו את התיקון, רצו את האור של האהבה בלי אמונה, רצו את הכלל ללא הפרטים, רצו לבלוע את התפוח שלם בלי לפרוט אותו לחלקיו, ורצו לאכול את כל הגינה בלי ארוגותיה, רצו להיות איש בלי אישה, רצו בורא בלי נברא, רצו להיות רק האור. ואנחנו נדבר על זה בהמשך, יש לזה הרבה מאוד מובנים, יש הרבה תפיסה בעולם, שתהיה אמיתי וזה הכל. ואז התירוץ, אבל זו האמת, היא לא מספיק טובה. הוא לא מספיק טוב. ביאור הדברים. אנחנו עוזבים את הרעיון של העוטף כרגע. והולכים לדבר על מה מדבר המאמר. ביאור הדברים. בעת שהתחיל לברר את הזון, הנקרא עולם, בכדי למברי אותם, כדי לברוא אותם, באו כל האותיות דזון כמי דקות שברכו. באו כל האותיות שהן החסרונות לפני הקדוש ברוך הוא. החל בתף, שהיא סופה, הסוף, האחרונה של כל האותיות.
הוא מסיים באות א', שהיא ראש לכל האותיות. ועניין ביאתן, מהסוף להתחלה, ולא כסדרן מההתחלה, מאלף, בית, אלא דווקא מתף, משום שבאו בסדר מן. מן זה ביקוש, חיסרון, שאת העולם בונים דרך החסרונות. ולכן הם באו בסוד תשרק, תף, שין, רש, קוף, שזה סדר של עליית מן. וסדר א', ב', ג', בסדרן הוא רק בסוד מד. מד זה מים דוחרין. שני מושגים שכדאי לזכור אותם, אנחנו לא נחזור עליהם. מים נוקבין, מן, זה נקרא ביקוש מלמטה למעלה, מהתחתון אל העליון, ומד זה מים דוחרין, זכרים, דוחרין זה זכרים, שבהם ממעלה למטה זה התפשטות האור ממעלה למטה. אז התפשטות האור ממעלה למטה נקרא מים דוחרין, והתפשטות או ביקוש ממטה למעלה נקרא מיין נוקבין. אבל המן הוא אומר סדרן הפוך, תמיד מעמד להיותו ממטה למעלה. אז ראשית הסביר לנו למה הביאה באה מתף, החסרונות באים מהחיסרון האחרון עד לחיסרון הראשון. אם נרצה קצת להבין את הרעיון הזה, החיסרון הראשון שמגיע אלינו הוא החיסרון המופיע אלינו ראשונה, למרות שהוא לא החיסרון הראשון, אבל הוא החיסרון האחרון, כי הוא החיסרון החיצוני, הוא המופיע אצלנו, כמו שאני רוצה את זה בעתיד. אני אדבר על זה אולי בהמשך עוד. זה פשוט מכיל כל כך הרבה חומר לימודי שאפשר רק את המאמר הזה ללמוד במשך שנתיים. והנה הדרוש הזה של האותיות הוא עמוק מכל עמוק. וכדי לבארו באפס מה, אתן לך, אומר בעל הסולם, הקדמה קצרה על היקפו של הדרוש הזה. והוא, כי בריאת העולם פירושו שכלול וקיום. קיום זה המצב שבו צריך להיות, כמו למשל שהכוכבים נעים במסילותיהם, ולאדם יש את האיברים שמפעילים אותו, ואנחנו בנויים בתוך משפחה שאנחנו אוהבים את ילדינו, וכן על התוואים שקיימים בעולם בלי קשר למה שהאדם עושה. עושה או לא עושה, יש לו אוויר לנשום. לא מדברים על מצבי קיצון. באופן רגיל העולם מתקיים. ואת הקיום הזה זה נקרא אור שבא מלמעלה, שהוא אור דחסדים, שהוא בא תדיר דלא פסיק, בא תמיד בלי להיפסק. והסדר הזה הוא סדר שלם. לעומת זאת, אנחנו רואים גם סדר אחר, שיש פה אנדרלמוסיה כמעט גמורה. ילדים מתים חס ושלום, ומלחמות, וחוסר הגינות בעולם, וצדיק ורע לו, ואנשים טובים נפגעים, ואנשים רשעים זוכים לתהילה, וכן על הדברים שנראים לנו כדברים שחסרי השגרה בכלל לחלוטין בעולם. אנחנו באים ושואלים את הבורא יתברך, איכן אתה? איכן היית כשהייתה שואה כזאת גדולה לעולם? מדוע לא היית פה? אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אומרת לנו התורה הקדושה, דעו לכם, ישנם שני מצבים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אחראי לקיום, לשכלול אתם אחראים. אתם יכולים לקלקל עד רמה מסוימת. יש את הקופסה השחורה, שבקופסה השחורה אני לא נותן לכם לגעת, זה הקיום. אם הייתי נותן לכם לגעת גם בה, גם אותה הייתם מקלקלים. לכן הקיום הוא מצב סגור, שלכם אני לא נותן לגעת, כדי שהעולם ימשיך להתקיים. אבל אני כן נותן לכם להשתכלל. אתם יכולים לעלות וליפול, לעלות וליפול במקום השכלול. לכן אתם תראו שאתם יכולים להתקדם וליפול, ואתם יכולים לראות אנדרלמוסיה גדולה, אבל לא בגלל שאני עשיתי ככה. אז אל תאשימו את ההשגחה. פה, בשכלול, אתם צריכים לדעת שאתם אחראים לכך. ואם אתם רואים מצב אנדרלמוסי כזה, מצב כאוטי, תדעו לכם שלכם יש מה לעשות בעניין. דוגמה למשל, כשלמדנו בקורס על המוח האחורי,
אז אמרנו שאם אדם היה נכנס לאש ולא היה מפרש את האש כדבר שורף, הוא לא היה נשרף. כי הכל תלוי בפירוש של האדם. שאלה אחת התלמידות, אם הרב יכניס את האצבע שלו לחומצה, חומצה חזקה, האצבע תשרף? אני אמרתי, אם אני אצליח לא לפרש את החומצה כדבר שורף, האצבע לא תשרף. אז הייתה לה קצת הזאת, היא אמרה, אנחנו רוצים לנסות. בצדק. ואני אמרתי, אני לא רוצה לנסות. אז איפה האמת? ועל זה הסברנו כך. מצב של נפש רוח דרוח, או המצב של הקיום, הוא דבר קבוע שלא נותנים לאדם לפרש שהאש לא שורפת. אלא זה פירוש אוטומטי שנמצא באדם, בין אם הוא מודע לכך לבין אם הוא לא מודע. זה התת מודע הנפשי של האדם שמפרש בצורה אוטומטית את הדברים. והפירוש האוטומטי, כדי שהגשמיות תמשיך להתקיים כמקום האימון הטוב ביותר לאדם, מכריחה את האדם לפרש את המציאות הגשמית כאילו היא קיימת כמו שאנחנו רואים אותה בגשמיות. לכן כולנו רואים באופן דומה את הגשמיות, למרות שהיא בכלל לא קיימת. למה? מכיוון שזה המצב בתודעה של הקיום של התודעתי, לא השכלול התודעתי. בשכלול התודעתי כל אחד מאיתנו שונה, אבל בקיום התודעתי כולנו שווים. ולכן הרבה מהדברים בחיים קוראים לנו על פי הקיום התודעתי, ואנחנו לא מבינים איך אפשר לדעת שהבן אדם הזה הוא כזה. כי הקיום הוא כזה, אי אפשר שיהיה קיום אחר. והוא בסוף יתגבר על כל מה שנרצה לקלקל או לתקן. לכן כל התיקון שלנו צריך להיות על הבסיס של הקיום. למשל, קיום ההלכות, זה הקיום של היהודי. וכן הלאה. לכן, למשל, כשבן אדם מקיים את ההלכה, אז זה פועל הנפש של האדם, אם מבין, לא מבין, כן מבין, זה לא משנה. כי זה הקיום, ויש את השכלול. ואז בא בן אדם אומר, אבל השכלול הוא דבר חשוב, אם אני אוהב בני אדם, ויעשה, זה מצוין. כל מה שאתה אומר זה מצוין. אבל רק על הבסיס של הקיום. שמור על הקיום, ואם לא תשמור, אז מי שבוגד בטבע, אומר בעל הסולם, הטבע יבגוד בו חזרה, ויכריח אותו שיכאב לו, ותשרף לו האצבע כשהוא יכניס אותה לחומצה, ואם הוא לא יהיה בן אדם שמקיים את הדברים הטבעיים, הרגילים, אז הוא ייפגע. והוא לא יוכל לשנות את זה. זאת אומרת, אם מישהו יורה בך כדור, והכדור פוגע לך בלב, לא הכדור הורג אותך, אלא מה שאתה מפרש את הכדור כדבר הורג. אבל למה אתה מפרש אותו כדבר הורג? כי אתה חייב לפרש ככה. אתה לא יכול שלא לפרש ככה. אבל אם היית יכול שלא לפרש ככה, כמו שראינו ניסים, שאברהם אבינו נכנס לכבשן האש ולא נשרף, זה מכיוון שנתנו לו אפשרות לפרש את זה כדבר לא שורף. זה נושא מאוד מרתק, אבל צריכים לדבר עליו, רק צריכים פה לעניין שלנו לדעת שיש קיום ויש שכלול. אז יש שכלול ויש קיום, באופן שיכול העולם להתקיים ולגמור הכוונה, עברנו לעמוד למד ג' טור ב' שעליה נברא. אז הקיום זה המצב הקבוע, שכלול כדי להגיע לתכלית הרצויה. ונודע שזה לעומת זה עשה אלוקים, שפירושו, שכנגד כל כוח שיש בקדושה, עשה הקדוש ברוך הוא כוח שקול בסתרה אחרא כנגד הקדושה. למה? כדי להוות לו מקום של התנגדות כדי להתאמן, כמו משקולת. לכן העולם שלנו במקום שצריכים להשתכלל הוא מקום של אימון. כמו שיש דלת עולמות הביאה דקדושה, כן יש דלת עולמות הביאה דתומה כנגדם. איך יש הצילות דתומה? וכתוב לא יגורך רע, זה שורש רק. ועל כן בעולם עשייה לא יוכר בין עובד אלוקים ללא עובדו. דהיינו, איך בעולם עשייה שהוא כל כך נסתר, אני יודע מי זה נקרא עובד השם ומי זה לא עובד השם. שפירושו שאין ברור כלל בין קדושה לתומה בעולם עשייה. ולפי זה קשה מאוד. איך אפשר לעולם שיתקיים? הרי הוא צריך להתקיים על קדושה.
ואיך אני אדע אם זה קדושה או לא קדושה? כי אין, כי איך נדע להבדיל בין טוב לרע, בין קדושה לטומאה בעולם עשייה? אומר, יש דרך לדעת. אמנם יש ברור אחד חשוב מאוד, והוא כי אל אחר יסתרס ולא אביד פרי. שייך לט"ו בשבט. אל אחר, דהיינו עשית רעך, לא עושה פירות. הוא כמו מסורס ולא עושה פרי. יש לו רק רצון רגעי, אבל הוא לא משתייר. אין לו שיעור. ועל כן הנכשלים בו ללכת בדרכי הביד התאומה, מתייבש מקורם, ואין להם שום פירות רוחניים לברכה. דהיינו כלים דה השפעה, אהבת השם. הם פועלים, הם יכולים להיות שמחים באותו רגע. הם יכולים לקפוץ מהחלון ולצעוק, אני ציפור, טרח ולהתרסק. למה? כי אין קיום לרצון שלהם. ולכן אחד הדברים שאתה צריך לבדוק, כשאתה הולך לקבל תענוג, האם יש לזה קיום נצחי לאותו תענוג, או שיש לזה רק קיום רגעי. לכל דבר שיש לו רק קיום רגעי, רק קיום של העולם הזה, רק קיום של אותו רגע, של אותו זמן ומקום, זה נקרא סתרא אחרא. והם נובלים והולכים עד שנסתמים לגמרי. זה נקרא נחל אכזב, לעומת נחל איתן. והיפוכיהם הדבקים בקדושה, שזוכים לברכה במעשה ידיהם, כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועליהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. דהיינו יצלח את אותה נהר, את אותה ירידה, ויעבור מעבר לאותו נהר שמבקש רק תענוג אישי פרטי, ויבוא למקום של קשר עם הבורא, של אהבה, ובכך יהיה מחובר לבורא יתברך. והוא הברור היחיד שבעולם עשייה. לדעת אם הוא בקדושה או חל ושלום להפך. ואז מה הברור שלנו? האם מה שאתה עושה יש לו מטרה נצחית, או קשור לידיעה נצחית, או רק לרצון רגעי? וזה זאת הכתוב, ובחנון הנה בזאת, אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. דיינו יכול להיות עולם. אם אתם תלכו על פי השכלול, כפי שאני מורה לכם בתורה, אז לא יהיה סופיות יותר, לא יהיה די. מה שעכשיו יש די, כי עד מקום הדי נתתי לכם את הקיום. מהדי והלאה יש סתרא אחרא. שם, אחרי שיצאתם מפתח הבית, מפתח המזוזה, כתוב שדי, תדעו, החוצה אתם יוצאים לפרטיות, זה מקום של אימון. להביא עוד נקודה לכלל. להביא עוד נקודה לנקודה הפנימית, לקשר עם השם. עשיתם כך, השתכללתם. לא עשיתם כך, פגעתם בשכלול. בקיום אני לא אתן לכם לפגוע, אבל בשכלול אתם יכולים לפגוע. וכל מה שאנחנו אוהבים, ואיפה שאנחנו נהנים, זה בשכלול. הקיום הוא ממילא, אנחנו לא נהנים לנשום. אנחנו לא נהנים שהירח והשמש וכוכבי השמיים מסתובבים במסלולם. אין לנו תענוג מזה. יש לנו תועלת מרובה מזה, אבל לא תענוג. אם יקחו לנו קצת מהקיום, קצת, יש לנו סבל גדול. אבל תענוג בא מהשכלול. לכן אומר לך, תדע לך, במקום השכלול יש סתרא אחרא, שאתה רדוף אחרי, כי נותן לך תענוג מיידי. ויש את הצד האחר, של צד הקדושה, שקשה להגיע אליה, לשכלול הזה, אבל זה השכלול הנכון. ותנסו אותי בזאת. ואם, ואחר כך כתוב, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים ללא עובדו. הרי מפורש, שאין להבחין כלל בין עובד אלוקים ללא עובדו, רק בסוד הברכה. מאיפה? אמר, בחלוני בזאת. במה? והריקותי לכם ברכה עד בלי די. אז רק בזה בוחנים את השם, בלבד ולא בשום דבר. כי על כן כתוב, ובחנוני נא בזאת. מה זה זאת? אמונה. השגת אמונה או לא השגת אמונה? זאת התורה, זאת זה נקרא אמונה. אז הדברים האלה הם קצת סתומים, אבל באופן כללי מה הוא אומר? יש קיום ויש שכלול. אותיות זה חסרונות. הם עולות להשם יתברך, אומרים תברא בי את העולם. האדם בא לקיים את העני שלו, צריך לקיים את העני שלו דרך חסרונות. הוא לא יודע איזה חסרונות. החסרונות באים, ויש חיסרון אחד שהוא חיסרון של קיום, כל שאר החיסרונות של שכלול. אם זה של שכלול,
יש כנגד כל חיסרון, גם את הצד של הסתרה אחר. אז אני לא יכול לברוא בו את העולם, אני לא יכול לעשות את הקיום דרך השכלול. יש את השכלול ויש את הקיום. אז אם אני רוצה לברוא את האני שלי, קודם כל אני בורא אותו דרך קיום. אחרי שבראתי אותו דרך קיום, אני אבוא דרך שכלול. ובאופן הפשוט, קודם כל אני אהיה משפיע. שזה הקיום שלי. אחר כך אני רוצה להשתמש גם עם הרצון הפרטי שלי, זה כבר השכלול. אבל אם אני אבוא לבנות את עצמי רק על השכלול, אני בטוח לא יוכל להתקיים. כי השכלול יש לו עליות וירידות. פעם אחת אני יורד מהשכלול שלי, אני חושב שכל העולם מתרסק. אין עולם. אבל אם אני בונה את עצמי על בחינת הקיום, גם אם השכלול ייפגם, אני עדיין עומד על הרגליים. עדיין יש לי מקום ממנו שאני יכול להמשיך לעלות. וככה צריך לבנות כל דבר בחיים. וזהו הקוטב של כל הדרוש הזה, של האותיות. כי באו כל האותיות כולן, אף אחת מהן לא תחסר. דיינו כל החסרונות עולות לקדוש ברוך הוא. בכדי לברוא את העולם מאורת מדרגתה בקדושה המיוחדת לאותה האות. כל עוד באה אומרת, הבורא, יש מצד של קדושה, הרי זה כנגד זה מראת אותנו. באה עטף אומרת, יש בי אמת, באה שין אומרת, אני אותיות של שם שדי, באה אות, כל עוד באה עם העניין שלה. באה פי אומרת, יש בי פדות, כל אחד, מה הוא אומר להם? כן, גברתי הנאהבה, את מאוד יפה, אבל יש בך גם צד אחר. כי כף בית אותיות הן פרטות כל ראשי המדרגות הנמצאות בדלת תלומות הביאה. יש הרבה יותר חסרונות מכף בית, אבל הכף בית הם הראשים, האותיות הם הראשים של כל החסרונות. וכל אות מהן הייתה חושבת את מעלת מדרגתה להורות שעל ידי, על ידי השגת מדרגתה יוכלו בני העולם להגביר הקדושה על הקליפות. וכל אחד בטוח שהוא צריך להיות השליט. כל חיסרון בטוח שהוא צריך להיות השולט, וכולם ילכו אחריו. בכדי להגיע לגמר התיקון הנרצה. והקדוש ברוך הוא השיב לכל אחד מהן שיש כנגדה אותו הכוח גם בקליפות. אומר, את צודקת. אבל יש גם כוח כנגדך בקליפה. מה נעשה איתה? הרי נגיד שאת בסדר. נגיד שיש לך את הצד הנפלא הזה, אבל יש גם את הצד האחר. מה נעשה עם הצד האחר? הוא עלול להרוס את האדם. האדם אומר, אני יכול במשחק הזה להרוויח מיליון דולר, אבל אתה גם יכול להפסיד. מה אם תפסיד? אתה תמות אם תפסיד. אומר, כן, אני יכול להרוויח. אומר, לא, אני רוצה כזה דבר שאתה יכול רק להרוויח. מה, יש כזה דבר? כן, תכף נראה שיש כזה דבר. רק להרוויח, אומנם לא הרבה, לא את כל המטרה, אבל כדי להתקיים, כדי שתוכל שיהיה לך את ההכרח. ועל כן לא ישיגו בני העולם על ידה, על אותו רצון שבא שיש גם כנגדם קליפות, לא ישיגו על ידה שום ברור. עברנו לעמוד למדלת. עד שבא הבית. שורת מדרגתה היא הברכה. בית זה ברכה. בעצם אתה יכול להגיד, רגע, בית זה גם ביזיון, בית זה גם, איזה עוד מילה לא טובה יש בבית? בגידה, נכון? בלבול. אז למה אתה אומר שזה רק ברכה? אנחנו נראה, נדבר מזה כשנגיע לבית. שכנגדה אין שום לעומת בקליפה. כנגד בית אין לעומת בקליפה. אם נבין שבית זה השפעה, אם אתה משפיע, אפשר לפגום בך. אין איך לפגום בך. במה יפגימו בך? אין צמצום על הבית. אין צמצום על ההשפעה. אז אפשר לבגוד בך. כי אל אחר הסתר זה לא עביד פרק ענן. ואז אמר לה הקדוש ברוך הוא, הוודאי בך לברי עלמה. ודאי בך לברי את העולם. ודאי, מה זה ודאי? ודאי זה אמונה. באמונה נברא את העולם. במידת ההשפעה. כי בא לבד יש ברור ואבחן לדעת בין עובד השם ללא עובדו. אם הוא מאמין או לא מאמין. אם יש בו אמונה או אין בו אמונה. משום שלא נמצא עלה לעומת בסתרה אחר. ועל כן בא ודאי יתקיים על מה?
בא בוודאי התקיים העולם, שימו לב, הוא אומר התקיים, הוא לא אומר השתכלל. זה לא, אנחנו לא יכולים להסתפק רק בקיום, אבל את הקיום אנחנו צריכים. בא ודאי התקיים על מה? לברר ולהגביר את הקדושה על מרכבות התאומה, עד שיבולה מוות לנצח, ויבואו לגמר התיקום. אז גם כשאדם בונה את עצמו, צריך לבנות את עצמו על הבסיס של רצון מרכזי אחד, שכל השכלול יושב רק על היסוד הזה. גם יש לדעת בכלל. עניין התחלקות גם בית האותיות. עד לפה זה הנושא המרכזי. עכשיו עוד משהו צדדי שרוצה לומר לנו על האותיות, כדי שנדע עוד ידיעה. זה יותר קשור לחומת הקבלה, כדי לדעת שיש ג' בחינות בצמצום ב', בינה זירם פינו מלכות, וכנגדם יש אותיות. אותיות כנגד בינה, אותיות כנגד זירם בינה, אותיות כנגד מלכות. גם יש לדעת, בכלל, עניין התחלקות כ"ב האותיות לג' מדרגות בדרך כלל. גם יש לדעת, בכלל, עניין התחלקות כ"ב האותיות לג' מדרגות בדרך כלל. שאין בינה, זירה, בין ומלכות. למדנו שבעולם הצילות ישנם רק ג' מדרגות. כתר וחוכמה יצאו לגמרי מהמדרגה, הם לא יכולים להתקיים יותר במדרגה, ישנם רק ג' בחינות. כי למעלה מבינה, אין כלים שהם האותיות. כי בכתר וחוכמה זה כמו שורשים, אין בהם כלים. גם בד' בחינות דור ישר למדנו, שבחינת קוצו של י' וי' אין עדיין ביטוי לכלים. וכבית האותיות שבבינה נקראות עטוון רב רבין, אותיות גדולות. וכבית האותיות שבזירן פין הן עטוון סתם, אותיות סתם. וכבית האותיות שבמלכות הן עטוון זירין, אותיות קטנות. אנחנו רואים בספר תורה שיש לפעמים אותיות רגילות. יש לפעמים פתאום אתם רואים אות גדולה, לפעמים רואים אות קטנה. איפה רואים למשל אות קטנה? בויקרא. איפה רואים אות גדולה? איפה עוד האל? למשל בראשית, הבית, או למשל כל ההולך על גחון. אביו של שמיני. אביו של? פרשת שמיני. מי זירה דאברהם, מי ברם. בסדר גמור. אז הנה אנחנו רואים שיש אותיות רגילות, אותיות קטנות ואותיות גדולות. מה הן מסמנות? בינה, זירנפין ומלכות. בינה זה אותיות גדולות. זירנפין אותיות רגילות, ומלכות אותיות קטנות. ועל דרך זה אני מתחלקות בדרך פרט לג' מדרגות. בינה, זירנפין ומלכות. כי בכבית אותיות שבבינה יש בינה, זירנפין ומלכות. בכל אחד מהם יש ג' הבחנות. וכן בכבית שבזירנפין יש ג' הבחנות, וכן בכבית שבמלכות. כי על כן כבית האותיות עצמן מתחלקות לג' דרגות. ליחידות, לעשרות ולמאות. אז יש לנו ג' מדרגות. קודם כל יש לנו את בינה, זירנפין ומלכות. בינה זה אותיות גדולות. זירנפין אותיות רגילות. ומלכות אותיות קטנות. בבינה יש א' עד י', ואחר כך יש לנו כ' עד צדי, אחר כך יש לנו עד ת', מי' בעצם, למה מין. ואותו דבר פה. כמובן אותיות קטנות. אז הוא אומר שגם פה האותיות מתחלקות, שבינה זה אותיות גדולות, ואחר כך יש גם בתוך בינה גם חלוקה. שאומר, בכבית אותיות שבינה יש בינה, זירה בין מלכות, וכן בכבית אותיות, וכן הלאה. והן מתחלקות ליחידות עשרות ומאות, שהיחידות מאלף עתיו הן תת ספירות דה בינה. זאת אומרת, שכל אלה הם בינה פרטית. אז יש לנו בינה,
שבמלכות, זה מא' עד י', את י' אנחנו נראה מה עושים איתה, אבל בינה, מא' עד י', זה בינה שבמלכות באותיות הקטנות. באותיות הרגילות מא' עד י', זה בינה שבזירנפין. ומא' עד י', באותיות הגדולות, זה בינה שבבינה. וכן הלאה. וכמובן שמי' עד צדי, זה יהיה הזירנפין, ומי קוף עטף, זה יהיה מלכות. אז יש לנו בכל אחד מהם מלכות, זירנפין ונוקבה. ובינה, סליחה. והעשרות מיוד עד צדי הן תת ספירות הזירנפין, והמאות הן מהנוקבה. ולכן אין במלכות כי עם דלת אותיות. קוף, רש, שין, תף. בכל המלכויות. הן של בינה, הן של זירנפין ומלכות. הן באותיות הקטנות, הבינוניות והגדולות. יש רק קוף, רש, שין ותף. אבל בזירנפין ובבינה יש 10 אותיות. למה? כי למדנו שבינה יש לה 10 ספירות, בינה דה אצילות. וזירנפין דה אצילות יש לו 10 ספירות. אבל מלכות יש לה רק מחזה ולמטה דה זירנפין, רק תני, שיש לה דלת בחינות, לכן יש לה רק קוף, רש, שין ותף. כי אינה תוספת רק דלת ספירות של הזירנפין, שמחזה שלו הוא למטה, שהן נעים. קופרש, הן נצח ועוד. שינטף, הן יסוד, הוא מלכות. ואין להקשות. הרי נודע שהיחידות הן בנוקבה. והשרות בזירנפין הוא מאוד בימה, הרי ככה למדנו, כשלמדנו למשל על שיטין, על 60 ריבו, אז למדנו שהיחידות הן במלכות. ועשרות הם בזירנפין, והמאות הם ביסוד, ואלפים הם באבא ואמא, ועשרות אלפים הם בריחנפין. ופתאום פה הוא אומר לנו, שמצד יד, מקוף עטף, הם במאות, הרי קוף זה 100, רש זה 200, שין זה 300, ותף זה 400. אם ככה, אתה סופר לי את המלכות במאות, איך יכול להיות? הרי לימדת אותנו אחרת. אומר, זה מכיוון שיש תמיד דרך הפוך בין האורות לכלים, בין התלבשות האורות, לכלים. מצד המשכת האורות להיות קוף רשין תף מושכות אור הבינה, אך מצד קבלת האורות הן מקבלות אור המלכות. ועוד ואין הגסות ביותר. אז אנחנו תמיד נצטרך להבחין. פה מדבר דווקא מצד המשכת האור, הן מושכות את אור הבינה. לכן הוא קורא להם מאות. כי התפקיד של האותיות זה המשכה. שבכלים נבחן שהעליונים באים בתחילה, והיפוכו באורות, שבהם התחתונים באים תחילה, היות והתלבשות כלים באורות, הופכיות כלים באורות כבר למדנו, אז אני לא מעריך בזה פה. באופן שאם אין שם, אלא יחידות הכלים, שם מא' עד י', אם יש רק את הכלים הראשוניים, אז האור שמגיע לכלים בהתחלה, לא' עד י', יש לי רק א' עד י', אז האור יגיע, אור הנפש. לכן מא' עד י' הם ביחידות. מצד המשכת האור. אין שם אלא בחינת מלכות האורות. אז כל זה מצד המשכה. ואם באות גם העשרות דקלים, באור הזירנפין דאורות. אמנם הוא התלבש באותיות הראשונות, אבל ברגע שיש לי עוד כלי, אז הוא מושך אור יותר גדול. ואם נשלמות גם המאות דקלים, דהיינו גם מגיעים אותיות קוף רשין תף, אז כבר האור הנמשך הוא אור יותר גדול. באים האורות של הבינה שהן מאות. ועל כן נבחנות המאות לבינה, והעשרות לזירנפין, והיחידות למלכות. אז מה שהם נבחנים, המאות לבינה, והעשרות לזירנפין, והיחידות למלכות, זה מצד האורות המתלבשים בכלים. אומנם מבחינת הכלים לבדן דיינו המשכת האור הוא בהיפוך, שיחידות באימה והעשרות בזירנפין הוא מאוד בנוקבה. זה עניין צדדי, אני לא רוצה להתעסק בזה יותר מדי, והעיקר מבחינתנו הוא הרעיון של המאמר באופן כללי, שמה שאנחנו באים זה לבדוק את החסרונות שבאים על קיום ושכלול. שאנחנו רוצים לחפש את הקיום של העולם, איך לברוא את העולם כך, שיהיה לו קיום מתמיד, קיום נצחי, ויחד עם זה יהיה מקום לשכלול. יש בזה חוכמה גדולה לבנות את העולם, או לבנות את העני, או לבנות כל מערכת באופן הזה, כדי שהיא תמיד תוכל להתקיים, ותמיד יהיה לה מקום מצד עצמה, לגדול יותר ויותר, ולהשתכלל יותר ויותר. לכן אנחנו נחפש בכל האותיות, את אותה נקודה שנותנת לנו את האפשרות להשתכלל. שאלות חזרה. שאלה ראשונה.
מה זה אותיות? שאלה השנייה. מה הם בית אלפי שנים מטרם שברא את העולם? ומה הוא אותו עולם? שאלה השלישית. הסבר בפירוט מהו שעשוע. ואגב כך, מדוע האותיות העולות כמן יוצרות שעשוע אצל המלך? שאלה רביעית. מדוע באו האותיות לפני המלך כדי לברוא בהם את העולם? שאלה איזה אנחנו? חמישית. מה ההבדל בין מן למד? שאלה שישית. מה ההבדל בין שכלול לקיום? הווה ג' דוגמאות. שאלה שביעית. כיצד נבחין בעולם עשייה בין עובד אלוקים ללא עבדו? שאלה שמינית. מהו זה לעומת זה עשה אלוקים? וכיצד זה מתקשר לאותיות? שאלה תשיעית. מה הם ג' סוגי האותיות הכתובות בתורה? שאלה עשירית. מדוע אותיות קוף עטף שהן בחינת המלכות נספרים במאות ולא ביחידות? עד כאן היום, תודה רבה.